וכל הילדים שבעולם. וגם ההורים, כאילו כולל ההורים. יש לנו את צבא ישראל, ויש לנו את העם ישראל, ששתיהם מגינים עלינו. אתם מבינים? אז קחו נשימה עמוקה קודם, אוקיי? אני עושה לכם הפסקה של נשימה עמוקה. קודם נשיפה ולהוציא. עוד אחת, נשיפה ולהוציא. עוד אחת. זהו. אז עכשיו אנחנו צריכים ללמוד איך, כאילו, אנחנו צריכים ללמוד אם ההורים לא איתנו, ללכת לממ"ד. בואו נעשה מקרים ותגובות. נגיד אמא לא איתי, היא הלכה למחסן שלנו. ויש אזעקה. לא משנה אם אין מישהו איתי, ללכת מיד. למה כל השנייה המילה בורחת? ממ"ד. ממ"ד. אז מיד ללכת לממ"ד, אין ברירה אחרת. אם אין מבוגר שמגן עליכם, מיד לממ"ד, מיד. אוקיי, עכשיו, מה אנחנו? אנחנו בלתי מנוסחים. עם ישראל הוא בלתי מנוסח. גם הצבא שלנו. תודה רבה.